9? תגיד השעה 9. אבל הם עושים את זה בשעה עגולה. לא, נו, אז מה, אני אעיר אותו בשעה 9? לא, ב10. קדימה, נו. באור אבל, באור. כל ישראל מירושלים, שלום רב, השעה 8:39 והרי החדשות מפי מלאכי חזקיה. אמש פרצה מלחמת כריות במלון נובוטל בוורשה, אשר במהלכה עמדה המורה מגני קסן, כרמית להב סולומון, מכתבתנו לענייני משפט ופלילים ויולד גז בוורשה נמסר: זהו מקרה חריג מאין כמותו, המשלחת מגנה את האירוע והמקרה מטופל. צפו להתפתחויות בנושא. מקרה נדיר שהתרחש באוטובוס מספר 2 במשלחת נמצא כי נהג האוטובוס הופתע לגלות אריה במיטתו. כעונש ניקה אריה את האוטובוס וביקש את סליחתו מהנהג. בתגובה מחגי הלל נמסר: אין שום תוכן לסליחה שלך. אמש בגמר רוקדים עם כוכבים זכתה אווה ונעלי הסטפס לאחר תחרות צמודה עם ליזי מזרחי בבקבוק הקולה. ולסיום, חדשות מצערות. תלמיד הובא לבית החולים בקרקוב לאחר שחש ברע. מבית החולים נמסר בתגובה שהתלמיד חלה בשפעת העופות. לאחר בדיקה בה נמצאו עשרות קרעים בקיבתו. בתגובה מהארץ מסרה איריס אגיב, סגנית רכז השכבה: למה אתם אוכלים עוף? רבק! ערכו את החדשות טל רונן ולילוי. אלה סוף החדשות מכל ישראל.